ויש לנו הגודלים באוויר, כולם מוכנים. אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, דיקוד! ואנחנו יוצאים לדרך, BTJ כבר מתכוננים לראות את הכדורים שלהם, פאטה מורגנה גם כן, רוצים לראות את הכדורים. יחד איתם פלנטק יורים את הכדורים שלהם מרחוק רחוק אל תוך המטרה הכחולה. הרמפה מתמלאת לאט לאט. פליינג פוקס לא כל כך זזים. פלנטק ממשיכים עם הירי שלהם, גם כן פאטה מורגנה, BTJ לא פריירים וממשיכים עם הכדורים שלהם שממלאים את הרמפה האדומה לאט לאט, הרמפה הכחולה כבר באוברפלואו. 10 שניות אחרונות לשלב האוטונומי, 71 מול 21. יתרון קל לברית, מספר 2, 5 שניות אחרונות לשלב האוטונומי. BTJ לא זזים כל כך, פלנטק גם כן, פאטה מורגנה היחידים שיורים כרגע. יש לנו 5 שניות אחרונות. יש לנו רמפה כחולה מלאה לגמרי ורובוטים שלא זזים. הגיע הזמן להרים את השלטים ואנחנו מתחילים. הנה הרמפה הכחולה באוברפלואו, פאטה מורגנה הולכים לפתוח אותה. פלנטק הולכים ואוספים את הכדורים שלהם מעמדת הטעינה של השחקן האנושי. BTJ אוספים את הכדורים שלהם, כמעט מתהפכים. פליינג פוקס מערכת האיסוף הייחודית שלהם, יורים את הכדורים אל עבר המטרה האדומה. הנה הרמפה האדומה כבר מלאה לגמרי, BTJ רוצים לפתוח אותה אבל לא נראה שזה מצליח. פאטה מורגנה ממשיכים עם האיסוף והירי שלהם. גם כן פלנטק מראים שהם יכולים לאסוף ולראות מאיפה שהם רוצים, 130 מול 56 לטובת ברית מספר 2. בינתיים BTJ אוספים את הכדורים שלהם ישירות מתוך עמדת האיסוף שלהם. יחד איתם פלנטק נגדם אוספים את הכדורים מהשחקן האנושי שלהם. פליינג פוקס מערכת האיסוף והירי היחידית שלהם יורים 2 כדורים שנכנסים לתוך המטרה האדומה ופנימה. פלנטק יורים מהצד האחר של המגרש. יש לנו עוד דקה אחרונה, 148 מול 85 לטובת ברית מספר 2. הכדורים טסים באוויר ונכנסים אל תוך המטרות האדומה והכחולה. הכחולה מתמלאת כבר כמעט לגמרי. פלנטק עם עוד צרור של כדורים אל עבר המטרה הכחולה. הרמפה האדומה מתמלאת לאט לאט, כרגע עם 2 כדורים. הרמפה הכחולה כבר מלאה לגמרי והיא באוברפלואו כרגע, 3 כדורים זזים החוצה. תודה לכם פאטה מורגנה, הכדורים משתחררים החוצה, 166 מול 106 נקודות לטובת ברית מספר 2, 40 שניות אחרונות נשארו לנו. 184 מול 106 נקודות לטובת ברית מספר 2. אף אחד לא רוצה להפסיד בו וכולם מגבירים את הקצב. הרובוטים ממשיכים לנקד. פלנטק ופאטה מורגנה עם הכדורים לעבר המטרה. הם רוצים להבטיח את הניצחון שלהם, אבל BTJ ופליינג פוקס לא ייתנו להם 20 שניות אחרונות. הרובוטים ירצו להחנות, אבל נראה שאף אחד לא רוצה להחנות, כי עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. 10 שניות אחרונות, כולם ממשיכים לנקד. BTJ מתכוננים להחנות. פלנטק ממשיכים לראות, וגם פאטה מורגנה, שנייה האחרונה, כולם חונים. ויש לנו תוצאות, והברית שממשיכה איתנו לגמר בית קומראן היא ברית מספר 2. 259 מול 158 נקודות. תודה רבה לראשי הברית 22947 פליינג פוקס ולבחירה שלהם 13452 BTJ. הייתם פשוט מדהימים ואנחנו נתראה בעונה הבאה.